יאללה שושו, בוא לארוז. יאללה בואי. יואו, איזה באסה לחזור. כן. הנה שלי! הנה שאלה, או שיהיה ממש כמה שאלות. אני אעשה אותם שעה, שעה וחצי, וזהו. איזה יופי. אני מאוד מקווה. הנה. קודם של שירה. רגע, זה אנה, של מה את רוצה מאיה. לעשות? אני רוצה... ברקע של מאיה הכי למעלה, כי אם היא תזדקק לבגדים, אמא! בקלות להוציא. זה של... זה קצר. קצר לא תצטרף. מי יפה? אני. בסוף. יש לי כובע. הבגדים האחרונים. סיימנו? הנה, רק נשאר כביסה ותיק רחצה. טוב, אז נלך לארוז. כובע. קצת לפני שנכנסה, וזה כביסה, וזהו, ונעליים של הבנות. זה בסדר. כובע. תכף, היי, מה? טוב, נשאר רק מה זה, אמא, השקית הזאתי? שקית ריקה. זהו. זהו, סיימנו? סיימנו. זה התיק. יאללה. תודה. יאללה. הופה. בובי, קח את התיק שלך. לא שכחתי כלום. תעשו סיבוב שלא שכחנו כלום. שירה. זהו זה. יאללה. נגמר הטיול הזה. אמא, צריך לבדוק שלא שכחנו כלום. יאללה, תעשו סיבוב.